פרק ג' והנער שמואל משרת את אדוני לפני עלי, ודבר אדוני היה יקר בימים ההם, אין חזון נפרץ. ויהי ביום ההוא, ועלי שוכב במקומו, ועיניו החלו חהות, לא יוכל לראות, ונר אלוהים טרם יכבה, ושמואל שוכב בהיכל אדוני, אשר שם ארון אלוהים. ויקרא אדוני אל שמואל, ויאמר הנני, וירוץ אל עלי, ויאמר הנני כי קראת לי, ויאמר לא קראתי, שוב שכב, וילך וישכב. ויוסף אדוני קרא עוד שמואל, ויקום שמואל, וילך אל עלי, ויאמר הנני כי קראת לי, ויאמר לא קראתי וני שוב שכב. ושמואל טרם ידע את אדוני, וטרם יגלה אליו דבר אדוני. ויוסף אדוני קרא שמואל בשלישית, ויקום וילך אל עלי, ויאמר הנני כי קראת לי, ויבן עלי כי אדוני קורא לנער. ויאמר עלי לשמואל, לך שכב, והיה אם יקרא אליך ואמרת, דבר אדוני כי שומע עבדך. וילך שמואל וישכב במקומו. ויבוא אדוני ויתייצב ויקרא כפעם בפעם, שמואל שמואל, ויאמר שמואל, דבר כי שומע עבדך. ויאמר אדוני אל שמואל, הנה אנוכי עושה דבר בישראל, אשר כל שומעו תצילנה שתי אוזניו. ביום ההוא אקים אל עלי את כל אשר דיברתי אל ביתו, החל וכלה. והגדתי לו, כי שופט אני את ביתו עד עולם, בעוון אשר ידע, כי מקללים להם בניו, ולא חיהה בם. ולכן נשבעתי לבית עלי, אם יתכפר עוון בית עלי, בזבח ובמנחה עד עולם. וישכב שמואל עד הבוקר, ויפתח את דלתות בית אדוני, ושמואל ירא מהגיד את המראה אל עלי. ויקרא עלי את שמואל ויאמר, שמואל בני, ויאמר הנני, ויאמר, מה הדבר אשר דיבר אליך? אל נא תכחד ממני, כה יעשה לך אלוהים וכה יוסיף, אם תכחד ממני דבר, מכל הדבר אשר דיבר אליך. ויגד לו שמואל את כל הדברים, ולא כיחד ממנו, ויאמר, אדוני הוא, הטוב בעיניו יעשה. ויגדל שמואל, ואדוני היה עמו, ולא הפיל מכל דבריו ארצה. וידע כל ישראל, מדן ועד באר שבע, כי נאמן שמואל לנביא לאדוני. ויוסף אדוני להיראות ושילו, כי נגלה אדוני אל שמואל בשילו בדבר אדוני.